וידע יעקב נדר למור על פסוק זה במדרש תנחומא סימן ג' כתוב, כל מה שביקש יעקב, הקדוש ברוך הוא ענה לו. הוא אמר, אם יהיה אלוקים עמדי, ענה לו הקדוש ברוך הוא, והנה אנוכי עמך. הוא אמר, ושמרני, השיב לו הקדוש ברוך הוא, ושמרתיך בכל אשר תלך. אמר יעקב, ושבתי בשלום, השיבו, והשיב אותיך. אבל יעקב הנה גם ביקש ונתן לי לחם, כתוב במדרש, ולא השיבו על הפרנסה. מדוע? אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מבטיחו על הלחם, מה הוא מבקש ממני עוד? לפיכך לא הבטיחו על הלחם. למדנו מכאן שאם אדם יש לו פרנסה מובטחת, הוא ישכח מהקדוש ברוך הוא. לכן הקדוש ברוך הוא, לבחיר האבות, ליעקב אבינו, לא השיב לו על בקשתו ללחם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה בקשר איתו, שנתקשר אליו כל יום, שנדבר איתו, שלא נשכח ממנו חלילה. אז אם יש למישהו קשיים חלילה בפרנסה, הוא צריך לדעת שזה ניסיון מעט הקדוש ברוך הוא כדי לשמוע את קולו בתפילה. כי הקדוש ברוך רוצה להיות קרוב אלינו. קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו הוא באמת. יעקב אבינו ביקש על הפרנסה והקדוש ברוך הוא לא הבטיח לו. את כל שאר הדברים הבטיח לו הקדוש ברוך הוא, אבל אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מבטיחו על הלחם, מה הוא מבקש ממני עוד? הוא לא יתקשר אליי, הוא לא יתפלל אליי, לפיכך לא הבטיחו על הלחם.